אוקיי, הנה הלוח תוצאות האלקטרוני שעשיתי, הגרסה הסופית ככל הנראה. מקווה שאני לא אתעסק בזה עוד. בכל מקרה, ניתן לראות כאן את ארבע ספרות, Home, Away, עם תאורה של לדים של 12 וולט, ניתן איזה מבט מאחורה, נראה מה מחזיק אותו. אוקיי, אז הוא יושב כאן על משולש, משולש של רכב. יש לנו כאן את הארדווינו בתור הפיקוד. ושלושה כפתורים, אחד הום, אחד אווי, אחד ריסט. כל זה מחובר לבטריה של 12 וולט, שמזינה את המערכת. יש לנו כאן תצוגה של... בואו נעלה קצת את התוצאות, כל לחיצה מעלה באחד. ניתן לראות כרגע תוצאה 7-14, לחיצה על הכפתור של הזמן, על הריסט, לחיצה קצרה, מראה לנו את הזמן שעבר מתחילת המשחק. לחיצה שנייה, תחזיר אותנו לתוצאות. הנה, חזרנו לראות את התוצאות. ובתור בונוס, עשיתי שלב בונוס למשחק, ללוח תוצאות. לחיצה ארוכה על כל הכפתורים. ונכנסנו לשלב הבונוס. זהו, הנה נגמר שלב הבונוס. זה הכל, מקווה שנהנתם. להתראות.